מלא שקט מלאבים, חושב שרצת במקביל על מורים זורק את הזין, לא מבין בין אלה היי מבין בין אלה היי, מבין בין אלה היי מבין בין אלה היי בבית ספר הילדים, מרביצים לי וסופים מורידים לי את הראש, בסבא שירותים בסבא שירותים, בסבא שירותים בסבא שירותים אז מה אני אתבטר לכם, כן יש לכם מזל יכול לקרוא לאח שלי ואח שלי חיה זה ממש כואב שמרביצים לי על הבוקר בהפסקת העשר הם תוקעים אותי בלוקר תוקעים אותי בלוקר, תוקעים אותי בלוקר, תוקעים אותי בלוקר